ברוכים הבאים לעוד סרטון, הפעם נדבר על מניית גוגל, נסחרת בנסדק, בשני טיקרים, אחד מהם זה GOOG ו-GOOL, כמו שאתם רואים פה באתר פינוויז. סך הכל, הביצועים של המניות האלה דומים. אוקיי, אז אתם יכולים לבחור או זה או זה. אז שימו לב, קודם כל חברים, אין פה איזו המלצה לפעולה או משהו כזה, תעשו את השיקולים שלכם, תעשו את השיעורי הבית שלכם. לגבי גוגל, בסופו של יום תצטרכו להחליט האם אתם עושים פה מסחר יומי, חודשי, סווינג, או שאתם נכנסים לביזנס ורוצים להישאר איתו הרבה זמן. החלטה שלכם. וגם כמובן ששום דבר לא בטוח ב-100%, יכולים להיות שינויים גיאופוליטיים, מלחמות, עניינים, משברים, חברים, משבר בנקים שכרגע קוראים אור וגידים. אז בואו נתחיל ככה, גוגל. גוגל, קודם כל, גילוי נאות, אני מחזיק מניות גוגל, ואני ממשיך לקנות. כמובן, לא המלצה לפעולה. אני רוצה קודם כל להיכנס לפינוויז, כי אני אוהב את מה שפינוויז עושים פה, הם פורסים לי בדף אחד כמעט את רוב הדברים שאני רוצה לראות. קודם כל, מבחינה טכנית, אוקיי? בדרך כלל אני הולך על פונדמנטה, אז בואו נלך קודם כל על טכני. אני אוהב את מה שאני רואה פה. קודם כל, תחתית באזור נובמבר, תחתית ראשונה, אחרי ירידה של כמעט 40% מהסי של תחילת 2020, אני חושב. בוא נראה מתי זה היה. וכמובן, הסי של כל הסיים. היה באזור ה-152 דולר, בוא נראה מתי זה היה. אחד מהם היה בראשון ל-11-2021. כן, אז בוא נגיד שבתחילת 2022. השני היה 153 חודש שני, אוקיי, תחילת 2022, 153 דולר, ירדה לכיוון ה-85 דולר, כרגע על 102 דולר למניית גוגל. אוקיי, מה שאנחנו רואים פה, יש לנו פה כבר סוג של מגמה עולה, אתם יכולים לראות את זה, שפלים גבוהים יותר. אז אמרנו שפל אחד בנובמבר, שפל שני פה, עוד שפל באזור מרץ, מייצרת גם גבוהים יותר. תכף נראה גם את הממוצעים הנעים ונסתכל על עוד כל מיני דברים. נחזור לפונדמנטלס קצת. מכפיל ה-PE כרגע. שימו לב, משלמים על המניה הזאת פרימיום. בגלל שהיא חברה מצוינת, בגלל שהיא חברה בכל דרך חנית, בגלל שהיא חברה שמתעסקת בכל מה שטכנולוגי כרגע, כל ה-AI ויוטיוב ומנועי חיפוש וכל הסיפור הזה, חברה בחוד החנית, סלולרי, טלפונים, קיצור, חברה שאני משתמש בה המון. אתמול הייתי בסוף שבוע בדבריה והשתמשתי המון בגוגל, סתם ככה למשל לחפש מסעדות ולחפש את המזג אוויר, ו אני משתמש גם בטלפון של גוגל, משתמש המון בגוגל, כן. כמובן שיש חבר'ה שמשתמשים באפל, או חבר'ה שמשתמשים בסמסונג, אז כל אחד לפי מה שהוא רוצה. מבחינת המכפיל אמרנו, אנחנו משלמים פרימיום, אנחנו רוצים לשלם מחיר יותר טוב, אז אם אתם יכולים למצוא את גוגל במכפיל PE שהוא פחות מ-22, שמה שזה היום, אז מה טוב. Forward PE זה 16, זה אומר שמצפים שהחברה תגדיל את הרווחים שלה בעתיד, ואז ה-PE ירד. כמובן ששום דבר לא בטוח פה. מבחינת ה-Price to Sales אנחנו על 4, גם פה אני רוצה לראות מחירים נמוכים יותר. אם תצליחו למצוא את המכפיל הזה במקום נמוך יותר, מה טוב. Price to Book 5, שימו לב שזה מסומן באדום. ה-Price to Book מכפיל ההון גבוה. מבחינת החוב, החברה יכולה להחזיר את חובותיה בצורה די מהירה. מספרים פה בירוק. קוויק רצ'יו וקומנט רצ'יו מעל ל-1, מספרים טובים אפילו מעל ל-2, בסדר גמור. מבחינת הצמיחה, 5 שנים צמיחה במחירות, סיילס בצמיחה של 20%. ושימו לב למה שקורה בסיילס, קוואטר או קוואטר, צמיחה חלשה יחסית. גוגל בצמיחה חלשה יחסית בשנה האחרונה, לא משהו שיעיד על שנה הבאה. כן, יכול להיות פחות, יכול להיות יותר. מה עוד? בואו נראה צמיחה ב-EPS. שימו לב מה שקורה EPS this year. מינוס 18.
כן, יש ירידה ברווח למניה בשנה האחרונה, כן? ובחמש שנים צמיחה של 15% ברווח למניה. אוקיי, זו שנה פחות טובה לגוגל. לא סתם אתם מקבלים את ההנחה הזאת במחיר המניה של מחיר, הנחה של 40%, הנחה של 30% מהטופ. אוקיי, אז הטופ שהיה פה ב, אמרנו, פברואר 2022, אזור $153. אמרנו, ירדה לאזור ה-100, לאזור ה-80 דולר, כרגע על $100, ויש לכם פה הנחה מהמחיר C של כרגע של 30%. 30%. כמובן, עוד פעם, שום דבר לא בטוח ב-100%, מניות יכולות לזוז לכל כיוון. מה שחיובי לגבי הטכני, אחרי המגמה יורדת עם ה... שימו לב, השפלים היורדים. והגבוהים הנמוכים יותר, כן? שפלים נמוכים יותר, גבוהים נמוכים יותר, מתחילים לזהות פה מגמת עלייה. בואו נחליף פה. נחליף את הצבע לירוק. אוקיי. שפל אחד. תחתית כנראה. שפל גבוה יותר, שפל גבוה יותר. גבוה גבוה יותר. שימו לב שפה היא מתמודדת עם הממוצע הנע 200, ה-200 ימים, שעדיין לא חלפה אותו, שזה הממוצע הזה, אנחנו מדברים על הקו הזה, שהיא נמצאת מתחתיו, החל מאפריל 2022, ועדיין לא חצתה אותו למעלה, היה פה איזה ניסיון אחד באזור ינואר, אוקיי? תתבסס מעליו, כנראה שהיא כנראה גם תמשיך למעלה, וכמובן שהיא תנסה לבדוק את הממוצע הזה למטה גם, כמו פה. אוקיי? טוב, עוד כמה דברים לגבי... בוא ניכנס למדד החפיפה סטייה MACD, ול-RSI. ב-MACD יש לנו מומנטום, וב-RSI יש לנו את הקניית יתר ומכירת יתר. אפשר להפעיל עוד כל מיני אינדיקטורים שיתנו לנו אינדיקציות לגבי ההמשך. אוקיי, אנחנו רוצים לראות את היומי. פה אני טוען, שימו לב, יש לי פה... כאן אפשר לשמור את הסגנון של הניתוח, ופה אני טוען, פתח ניתוח. MACD ו-RSI, כמובן שאפשר להפעיל עוד כל מיני אינדיקטורים פה. אוקיי, אז כמו שאפשר לראות ביומי, גוגל נמצאת כרגע בסימן קנייה מבחינת ה-MACD, חפיפה סטייה, הקו הכחול עולה מעל הקו הכתום, אנחנו רוצים לקנות פה. עכשיו אני רוצה, גם ב-RSI, מתחילים לייצר נרות ירוקים. בואו נלך לחודשי, גם בחודשי, כמובן שאתם יכולים לראות ששום דבר לא ברור פה ב-100%, אנחנו רק צריכים לקבל אינדיקציות לגבי האם אנחנו נכנסים למניה. אבל כמובן שאם אתם בעניין של לונג, אם אתם בעניין של טווח ארוך, אתם תרצו לאהוב את העסק הזה ארוך טווח, כן? לא להגיד, אוקיי, היום אני נכנס, מחר אני יוצא. כי אתם בסופו של יום יכולים לתקל במצב שיש כל מיני תנועות גיאופוליטיות, מלחמה וכל מיני משברים שיכולים לקחת את המחירים של העסק הזה למחירים הרבה יותר נמוכים, גם הפוך, הרבה יותר גבוהים. כן, אז יכול להיות אפילו שעכשיו ידברו על ריסשן, כן, המון המון עכשיו מדברים על מיתון, אבל גוגל בכלל עולה מאזור נובמבר 2022. אז גם התזוזות הגיאופוליטיות האלה יכולות להשפיע למניה למטה או למעלה. כן, אוקיי, מדברים על ריסשן, אבל מניות הטכנולוגיה החל מינואר בכלל עולות. ינואר 2023. פה זה קורה מנובמבר. בכלל, אז 4 חודשים שהמניה הזאת עולה, גוגל עולה בזמן שיש משבר פיננסי שמתהווה ותנועות גיאופוליטיות, אמרנו, משברים, ריסשן, בלגן. כן? ועניינים עם סין, מניות הטכנולוגיה בארצות הברית עולות החל מנובמבר. אז זה יכול להשפיע לכאן ולכאן. שימו לב. גוגל הולך לדווח באפריל, מדווחת באפריל 2023. כן, על רבעון ראשון של 2023. אוקיי, מה עוד אפשר לראות
אמרנו, אנחנו בטריטוריית קנייה כרגע, שימו לב, זה בסך הכל אינדיקטורים, ותצטרכו להחליט. אתם יכולים לחכות גם פה אולי לקווים ירוקים, פה ב-RSI, אולי איזה קו ירוק, למרות שיש פה כבר איזה קו ירוק, אפילו היה אחד פה. ושוב, זה אינדיקטורים, אתם יכולים להפעיל את האינדיקטורים שלכם, להוסיף פה את יש פה את הסטוקסטיק. אוקיי. בואו נראה איך ה-MACD נותן לכם להחליט פה, אמר לכם לצאת פה במחיר הזה, באזור ה-107, ולהיכנס באזור מחיר, בואו נראה, אזור ה-95, עוד פעם, זה אף פעם לא מדויק לגמרי, אבל זה נותן איזה אינדיקציה, בגלל זה קוראים לזה, סליחה, זה נותן אינדיקציה, בגלל זה אנחנו קוראים לזה אינדיקטור. בסך הכל אמרנו, למי שרוצה את העסק הזה, ולהיות איתו ארוך טווח, הוא צריך לאהוב את הביזנס הזה ממש, הוא צריך להשתמש בו, אני משתמש בגוגל, אז אני, כן, יש להם מוצרים מאוד מאוד איכותיים, כן, מאוד מאוד נעים להשתמש בהם. אני מאמין שיש אנשים שמשתמשים בגוגל לכל מיני דברים אחרים. סתם ככה, אני אתן לכם דוגמה לכל המוצרים של גוגל, יש לכם את זה פה. אוקיי, יש לכם מפות וחיפוש וחדשות ויוטיוב וגוגל מיט וצ'אטס. אני משתמש ב... יוטיוב כמובן, בחיפוש, במפות המון, בתמונות המון, יש להם את הדרך שלהם לסדר את התמונות ולהזכיר לך שיש לך כל מיני צילומים מפעם ולסדר אותם בכל מיני זה. מאוד מאוד נחמד. ג'ימייל, דרייב, שאני משתמש מדי פעם, גוגל פליי, טרנסלט, אני משתמש המון, כי אני טס פעמיים בשנה, אני משתמש המון בגוגל טרנסלט, גם לאנגלית וגם לשפות אחרות. משתמש בגוגל שיטס, גם אני לא כזה חזק בזה האמת, אבל משתמש מדי פעם. בקיצור, יש פה המון המון מוצרים, גוגל פייננס מדי פעם, גוגל אדס אני משתמש. אוקיי. מאוד מאוד נוח להשתמש במשפחת המוצרים של גוגל, כמובן מי שעושה את זה עם אפל, סם, צריך עדיין לאהוב את הביזנס הזה, כדי להשקיע בו באופן רגוע יחסית. אוקיי, ולמצוא את הימים שהמניה הזאת מתומחרת במחירים נמוכים ולקנות אותה, לאו דווקא גבוהים, כי אם אתם תקנו גבוה, ככה תהיה התשואה שלכם למטה, ואם אתם תקנו את המניה הזאת במחירים נמוכים, ככה יהיה לכם תוצאות טובות יותר לטווח הארוך. אוקיי, כמובן שאפשר להגיד עוד הרבה דברים פה, אני חושב שדיברנו מספיק. תרשמו לי למטה, מה אתם חושבים לגבי גוגל, אני מחזיק וממשיך. לקנות את גוגל, יאללה חברים. עד כאן הסרטון הזה. נדבר ליטר, ביי.